דותן, אני נציגו של ראש הממשלה בנושא נעדרים. באתי בשביל לעדכן, המידע החזק שלנו הוא מהיומיים הראשונים. אנחנו יודעים שהוא נתפס על ידי ארגוני ביטחון של חמאס, ואנחנו מאז אין לנו עוד חיים ואין לנו קשר ישיר עם מקומו. אנחנו לא שלי לא רושמים. אני יאללה, אל תכנס לי לדברים בבקשה. אני גם מבוגר ממך, תן לי לסיים ושיהיה פה אווירה נעימה. אם אתם הולכים לנהל פרוטוקולים, תחליטו מה אתם רוצים, לעבוד ביחד או לעשות הצגות בקונצים, וכשתחליטו אני מקבל כל דבר בכלל. החמאס מרזיק באברה ומכחיש את זה. זה דבר חדש, זה שונה. כל פעם שהיה לו מישהו ביד, הוא שם אותו ואמר, זה מה שאני רוצה. זה היה עם גלעד שליט, והיה במקרים אחרים. העובדה שהוא מכחיש את זה גורמת לנו במשך כל כך הרבה זמן, ופנינו אליו בהרבה דרכים והפעלנו מנופים שאנשים, קרובי משפחה של מנהלים בחמאס, בכירים שרצו להיכנס לישראל לטיפול רפואי, אמרנו להם לא, תביא לנו מידע על הבר, וזה לא עבר. אתה רואה בסרט שיש חומה עם גדר מעליו, והבר המגיע ומנסה לעבור מימין ומשמאל ומימין ומשמאל. בזמן הזה כבר קראו לכוח צבאי שיגיע למרחב. בסוף הוא מוצא נקודה, הוא מטפס, והוא מטפס על הקונצרטינה, לוקח לו 5 דקות, הוא שם את התיק למטה. בינתיים מגיעים חיילים וצועקים לו ואפילו יורים באוויר. אבל אין להם הוראה להרוג מי שמנסה לצאת מישראל לעזה. גם לא נראה להם שזה מקרה ביטחוני. כיוון שהתיק נשאר בצד שלנו, הביאו חבלן משטרה, החבלן עם רובוט, ירה בתיק, ורק אחרי זה שראו שהם לוחמי נפץ, ראו ספר תורה, ראו את השם של אברה, ראו שהוא יהודי, הבינו שיש פה יהודי שעבר את הגבול. ראש הממשלה, שומעים אותך כאן, האבא והמשפחה. אבא רוצה לשאול אותך שאלה. הוא שואל לאדוני שהוא פנה באמצעות מכתב הרבה פעמים, במיזה 8 חודשים, לא הזמנת אותו, לא דיברת אותו, הבן שלי זה הבן שלך, הוא סך הכל אזרח של מדינת ישראל. אנחנו סומכים עליך שאתה תחזיר אותו הביתה. אנחנו לא נעבד תקווה. אם אתה תעשה אדוני את כל המאמצים להחזיר אותו, אנחנו לא נעבד תקווה. תודה. אנחנו יכולים להבין שהיכולת שלנו להשפיע אחרי השיחה הזאת יותר נמוכה. אתם כמוני תהיו אחראים למעשים שלכם. אנחנו לא חיים בעולם חלומות. כשאבא אומר לראש הממשלה, נתתי כמה מכתבים ולא קיבלתי תשובה, אני יותר חלש אצל ראש הממשלה. בסדר? רגע, תן לי להזכיר. תן לי להשאיר את החיים המורכבים, בסדר? לא את החיים בסדר. יש לכם 2 אפשרויות. אפשרות אחת, להפנות את האצבע לחמאס ולהגיד, אתה מחזיק בעבר, אתה אחראי לגורלו, תחזיר לנו אותו, ואנחנו רוצים לדעת שהוא חי. זו אפשרות אחת. יש לכם אפשרות שנייה להחזיר את האצבע מהחמאס לירושלים ולהגיד, אתם לא בסדר, נתתם לו לעבור, לא החזרת לנו מכתבים, אתם תבחרו. אני לא אתן, אני יש לי עמדה בזה, מה יעזור לישראל, מה יעזור לעברה ומה יעזור לחמאס. אבל תבחרו אתם ותהיו אחראים לתוצאות. אני אגיד לכם את זה בצורה הכי קשוחה שיש. מי שיעמיס על עברה את הסיפור בין העדה האתיופית למדינת ישראל, השאיר אותו עוד שנה בעזה. מי שיעמיס על עברה את הסיפור שלו, מה הוא כועס, מה הוא מתוסכל, מה קשה לו, השאיר את עברה עוד שנה בעזה. ישראל מנגיסט, בני נתניה, עשו לילו לערב עוד שם, לילה מול מנגיסט. הוא אמר, שואל, האם תנאי מסע מתן עם חמאס ישירות, זה משהו שואל. אני מתלבט עם רענות, כי מה שקרה פה עם ראש הממשלה זה חמור מאוד. כך חמור שאין לי לתאר אותו. ואז הדבר היחיד שראש הממשלה שומע זה שלא יחזירו לו את המכתבים, אני לא יודע אם אני רוצה לראות לכם את התשובה.
גם ראש הממשלה בן אדם, מה אתה חושב? שהוא יחטוף, וזה יהיה הדבר הכי חשוב לו בחיים? עם כל הכבוד לכולם, עם כל הכבוד, רגע, יאללה, גם אני לא יהיה. אנחנו מכבדים אותך, תכבד אותם, דבר ברוגע. לא נהיה ביחד, אנחנו נעשה טעויות, והחמאס כל טעות ייקח, ויתרגם אותה לעוד שנה, או לעוד מחיר.